רוצה בוא הנה בן זונה. הולך פה הזין. היי המנהיג. בואי המניאק. בואי המניאק. חכו, אני אביא לכם את אח שלי. מי זה אח שלך? זין, יא מניאק, כוסמק. לא, מי זה אח שלך? אני רוצה לראות אותו כוסמק. תקשיב טוב, אח שלך, אני משתן עליו בקשת, ובאופי מה אכלת? אח שלי עולה, וזה פעם אחרונה שאתם מתעסקים עם אח שלי. בוא אלעד, בוא הביתה.